שבת הגדול, שלום ומברך. השבת לפני פסח, אנחנו מקיימים את מצוות הפסח כשהם רעננים, כשהם תרעיים, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, והלילה הראשון של ליל פסח אנחנו שותים 4 כוסות. למה שותים 4 כוסות? פשוט מאוד. כנגד 4 לשונות של גאולה. הקדוש ברוך הוא, כשגאל אותנו, נאמר, והצלתי והוצאתי ולקחתי והבאתי. כנגד כל לשון של גאולה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא ושותים כוס לחיים. תודה רבה השם. יפה. אז 4 כוסות הללו, אנחנו מכוונים בהם הודעה לשם. מה עם הברכה שלהם? לכאורה. ואחים פעם אחת, הרי זה אותו ליל סדר, וראשונה, וזהו. כמו שעושים בקידוש ליל שבת. אבל כאן רבותינו הסבירו משהו אחר. כאן הסבירו רבותינו שכל כוס זה הודעה בפני עצמה. אדם שנעשה לו נס, הוא מודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה השם על הנס הזה וזה וזה. אם הוא יעמוד ויגיד, תודה רבה על הנס הזה, וגם תודה רבה על הנס הזה, וגם על הנס הזה, וגם על הנס הזה. מה זה? אדם, זה לא דרך ארץ. הדרך ארץ היא שעל כל כוס וכוס צריך לברך כדי להודות הודעה שלמה, שכולם יבינו שזה ברכה על הודעה. אם תשאלו איך זה אולי ברכה ומתנה חד ושלום, ראינו בכל ליל חופה וקידושין, עושים כוס ראשון של קידושין, ומברכים בורא פרי הגפן, ואחרי 3 דקות, עוד פעם כוס שני, 7 ברכות. ואף פעם לא אומרים, מה כבר ברכת הגפן, עוד פעם אתה מברך פעם שני, לא, לא. זה דבר בפני עצמו, זה בפני עצמו. ולכן, ההלכה הברורה והצרופה, שמברכים על 4 כוסות, ולא כמו שכתוב בהגדות, אלא בהגדה שלנו, שמברכים על כל כוס וכוס, כדי להודות לשם הברך. מי שרוצה להודות לשם כראוי, יברך 4 פעמים, 4 ברכות בורא פרי הגפן. כשהוא מסיים, יברך בו, על הגפן בסוף הכוס הרביעית, והוא חותם בברכה של אחרי ששותים, ברכת על הגפן, אומרים בסוף, ועל הפירות או ועל פירותיה. כי בורא פרי הגפן זה רק הגפן שזה הענבים, ואילו פרי הגפן זה היין. לכן אומרים ועל הפירות. שבת שלום ומבורך.